לא. לא תגיד, אין. תעשה שנייה, נו. בומבצור, מה יש לך? לא רוצה להגיד, מאוד טוב כפה. אתה לא רוצה להגיד? נחש, בסדר. מה נחש עושה? לא רוצה להגיד. מה עושה? מה נחש אני אגן עושה? עליך, איך עושה נחש? לא רוצה. אין, הוא לא רוצה להגיד. אתה תגיד, איך עושה נחש? יופי. אוי! אבל למה אתה לא תוך פה? רגע. רגע, פעם ראיתם נחש שמדבר ועוד מדבר למשטרה? העולם מדבר, עולם הולך, שחר לב, העולם... זה העולם של ימינו, זה העולם של היום. כיסויים של עמודי חשמל. לעשות שתיים ביחד, לעשות מזה משחק. רגע, אם הבנתם משהו שתצטרפו, אני רציני עכשיו, אני לא הבנתי פה, ואני עומד לידו ולא הבנתי. הוא מצלם אותך, הוא לא מקליט. שומעים. גם שומעים, אבל גם רואים. תלמו אתה לא נרדם. אני בסרט לך יותר ליד שיר סורי. השעה 6 בבוקר, השעה 7 בבוקר, השעה 8 בבוקר, השעה 9, 10, יום ראשון, יום שני, יום שלישי, רביעי, חמישי, שישי. אתה מצחיק גם שישו, אה? כן אחי. הוא בזבל. אתה יצאת אותו. וואי. איפה אתה? אתה לא בבית ספר? רגע, שחר. אוי, שמעתי סיסו, אני שמעתי קנית אותו עם הנחה של משטרה, לא? אוי! איזה שיר. כשאתה באת עלי למעלה שתערוך איפה? לא הולכת להתגייס? מתגייסים לאן? הצבא שלנו. מדינת ישראל. מה ראשי תיבות של צה"ל? בומבה יש לך מזל לשחר. שישו לא מצחיק היום כבר. למה הוא בא בלי המדים שלך? וואי, שישו לא החזיר, רגע, שישו לא החזיר. אין לו כבר פלאפ. שישו לא החזיר. שישו לא החזיר. שנה וחצי בהפסקה. נראה לי שתיים נפל במדרגות. רגע, שחר, יש לי שאלה. אם אתה שותה שאתה רוצה שתוצא. אני קורא לשי שיביא את התרמוסיטו שלו. אוי! מה? איזה תרמוסיטו? קומבינו! וואי. למה אתה מצלם עצמו כמו איזה ילד מטומטם? תסביר לי. שחר נכנס למים ולפתנים שרים We are family. אני אוהב, לא מכיר אותה. אני כאן כל הזמן תגיד אותי, הכי בדם בעסק יום. לא רק לי יודעת אני צריך.